ברכתי לידידנו הרב כדורי על החיזוק, על הדברים הנפלאים. בעזרת השם, אנחנו נמשיך להתעסק קצת עם הלכות שבת. עברנו את חנוכה, יש לנו זמן עד שנגיע לחודש שבט, אז נדבר קצת על הלכות ברכות, אולי קצת תרומות ומעשרות. מה שנוגע דברים, אבל עכשיו כרגע יש לנו קצת פנאי, אז נתעסק קצת עם הלכות שבת. אני בעזרת השם היום מדבר קצת על הלכות תפילה בשבת. דברי שולחן ערוך פרוסים בכמה וכמה מקומות בשולחן ערוך. בסימן ר' סמכת, בסימן ר' פבית, בסימן ר' פדלת על ההפטרה. נראה כמה דברים, מה שנספיק, מה שייתן לנו אפשרות בזמננו, נגיד. שאלה ראשונה, מה הזמן ראוי להתפלל תפילת מנחה בערב שבת? אם נתן להתפלל מנחה 10 דקות, אחרי כניסת השבת, כאשר אנחנו כבר בתוך השבת, או 20 דקות לפני הדלקת הנרות, או בהדלקת הנרות, מתי באמת הזמן הטוב ביותר ונכון, מצד ההלכה... מה זה בין ארבעים? תרגם לי את זה בשעה. בא חבר שואל אותך, מה השעה? שעה שתיים. עכשיו זה בין ארבעים או בשלוש ורבע זה בין ארבעים? מה זה בין ארבעים? אז בוא, אתה צודק, אבל בוא נראה איפה עומדים הזמנים ואיך זה עובד. טוב, לך תחילה. יש להתפלל תפילת מנחה גם בימות החול, לא רק בערב שבת. מבעוד יום, קודם שקיעה. בין לאחר, באופן קבוע, את התפילת מנחה אלא לאחר השקיעה. אף על פי שמורנו ורבנו ביבי אומר חלק זין, כותב שאין שום בעיה להתפלל גם אחרי השקיעה, לבין השמשות, כאילו לך תחילה, כל שכן להגיד תחנון. ככה רב כותב ביבי אומר חלק זין, גם בלכות יוסף ובלכות תפילה, נפילת אפיים, סימן קוף למד א', אבל... כן מותר לקבוע זמן תפילת מנחה סמוך לשחייה, כפי מנהג רוב העולם. וכך היה נוהג גם רבנו אריזל. ובדיעבד שלא הספיקו להתפלל מנחה קודם שקיעה, מותר להתפלל מנחה עד הצאת הכוכבים. זה מה שאני אומר, זה גמרא פסוקה. כן, גמרא במסכת ברכות דף כ"ט עמוד ב', גם שולחן ערוך בסימן ר' ל"ג עמוד א', גם בשאר הכוונות בדף נ"ב עמוד ב', גם מורנו ורבנו כשהזכרתי, בי אומר חלק זין ואורחם סימן למד דלת, גם בלכות עולם, חלק א' ורב ככה כותב. ובכן, דברים ברורים וסדורים. עכשיו בואו נראה לעניין תפילת מנחה בערב שבת. לכתחילה, מתי באמת צריך יש לקבוע את הזמן הנכון והמדויק להתפלל תפילת מנחה בערב שבת. לכתחילה, יש לקבוע זמן תפילה יותר מוקדם מימות החול. שראי גם אם תפילת ערבית מתפללים יותר מוקדם מימות החול. ומה? גם שצריך להספיק לעשות קבלת שבת, לאחד דודי, מזמור לדוד קודם, לאחד דודי, במדליקים, מזמור של יום השבת, וגם צריך שתוספה, תוספת מחול על הקודש. ולכן, להלכה ולמעשה, כך צריך לנהוג ברוב את הכנסיות, לא ברוב אלא אצל כולם, יש לקבוע תפילת מנחה בערב שבת באופן שהספיקו לסיים מנחה ולקבל שבת קודם שקיעה. במקרה, אם אין חשש למה שקובעים זמן התפילת המנחה כמה דקות אחרי זמן כניסת השבת, שכתוב בלוחות, דרך כלל זה 20 דקות. בירושלים גם לפי רב טיקוצ'ינסקי זה 40 דקות לפני שקיעה. אבל מנהגנו, כמו שרב כתב ביבי אומר חלק ה', שמנהגנו זה 20 דקות לפני שקיעה, וכן גם ככה צריך לנהוג, צריך להספיק להתפלל מנחה, חזרת השעץ, קדיש, עלינו שבה, קבלת שבת. כל זה צריך להספיק עד השקיעה. ובכן, הכוונה לזמן, שאני אומר 20 דקות לפני שקיעה, זה זמן הדלקת הנרות, מה שמופיע בלוחות שלנו. אבל כניסת השבת בפועל היא בשקיעה דווקא. כן, כי דקה זמנית יותר ארוכה בקיץ מה שעכשיו בחורף. אבל לפעמים כמה זמן מצמצם לך. תראה כמה זמן, כמה יום הוא קצר היום, ולילה ארוכה, וגם יש כאלה הפוך. כן, בדיוק, צודק, אין בעיה. ובכן, לכן אם הם צריכים להתפלל מנחה לקבל שבת קודם שקיעה, זה הדרך הנכונה וככה צריך לעשות. זה שולחן ערוך בסימן ר' סמך ז', סעיף ב', גם ישנה בורה בסימן ר' סמך א', ככה כותב, גם משהו שמחת כהן. באור החיים סימן נון זין. התימנים מקפידים. במה? בשקיעה. כולם מקפידים. מקפידים. כולם מקפידים. אני רוצה להיות אשריכם
אחינו התימנים, שכך הם מקפידים בהקפדה גדולה, ואנחנו משתדלים ללכת אחרי עקבותיהם. ובכן, צריך באמת להיזהר מאוד, להספיק עד השקיעה. בדיעבד, מי שיתפלל סמוך לשקיעה וסיים מנחה רק אחרי שקיעה, או אפילו אחרי צאת הכוכבים מאוד יותר. אף על פי כן, יצא ידי חובה מדין תוספת שבת, כיוון שבסוף סוף, שפירש מהמלאכה, מבעוד יום, זה נקרא שקיבל שבת. ככה דיברים מורנו ורבנו, בספרו חזון עובדי השבת חלק א' במותר סמ"ג ו'. גם מורנו הרב, יבדיל בדרך חיים טובים, מורנו הרב ראשון לציון, בחוד יוסף שבת חלק א', במדורה חדשה, שנה תשע"א, כן, גם כך הוא כותב. גם בספר מנוחת האהבה של רבי משה לוי, גם כך כותב בחלק א'. גם איפה ראיתי, גם מבין בשכחתי איפה ראיתי, אבל אני יודע מה ראיתי. בעת שכך כותבים בדעת רבנו רדבה, במסכת ראש שנה דף ט עמוד א', בחידושיו, גם כך כותב. ובכן, הלכה למעשה, אפילו גם זה מגן אברהם כך כותב, בסימן ס"א, שגם אם לא הספיקו לגמור תפילת המנחה, יתפללו, יגמרו את התפילה, וקבלת שבת היא בזה שפרשו מהמלאכה, עם זה גמרו. עכשיו, זה הייתה מנחה של ערב שבת. בואו נראה שאלה הבאה נעבור. מי שנכנס לבית הכנסת בערב שבת, ורואה שציבור כבר אומרים שיר השירים לפני תפילת המנחה. כן? הוא משער שיתפלל מנחה רק אחרי השקיעה. האם עדיף, שימו לב, האם עדיף לו להתפלל ביחידות ולקבל שבת קודם השקיעה, או שיתפלל מנחה עם הציבור בזמן שבין השמשות והפסיד מצוות תוספת שבת? אני חושב שהתשובה הייתה, שאלה הייתה ברורה לפחות. אבל מה? בדרך כלל, איך זה עובד? הסדר הוא, מנחה, קורבנות. פתח אליהו קורבנות, נעשה סדר, פתח אליהו קורבנות. משה שבתך, קדיש, עמידה. חזרת השעץ, ישם, קדיש. השם עלה גאות לבש, זה יום שישי. קדיש, עלינו לשבח. מפה, מנהג ירושלים, וככה רוב הספרדים צריכים לנהוג, שמה? מזמור לדוד, לאחד דודי, יש שינוי במנהגים. מנהג ירושלים שלא אומרים כל אחד דודי לשלושה בתים הנבחרים, ככה מורנו ורבנו היה נוהג. לאחר מכן, אומרים במה מדליקים, לא מזמור של יום השבת. למה? כי הוא כותב לך. וישאל בלשון רכה, יסרתם ורפתן, הדליקו את הנר. אם כבר היום הדליקו את הנר, כבר נגמר, אין לך מה לעשות. כי מה? אם אמרת כבר מזמור של יום השבת, שולחן ערוך כותב בסימן סמך א', כי זה נקרא קבלת השבת. זהו, גמרנו. אז מה זה עוזר לך אחר כך שתזכיר לך את הדליקו את הנר? זה לא עוזר לך, ובכן צריך להקדים. דבר מדליקים, ואחר כך קמים ושוב אומרים מזמור של יום השבת. זה מחלוקת בית יוסף. הוא כותב שם בסוף שבמדין מזמור של יום השבת, זו אבי הקבלת השבת. אז בסדר. אבל יש צדק בדברים, נכון? גם מי שמחווים בעדיה לקבל בבואי קלה, בואי קלה, הוא מקבל. טוב, עכשיו יש כאלה שלא כאלה, זה מנהג. לאחר מכן שיש קבלת השבת, יש שיר השירים אומרים, ואחר כך דרשה, לא דרשה, ערבית, והולכים הביתה. אבל יש מנהג של שזמן מצומצם להם, או שמחכים למניין, שלא בזבוז את הזמן, הם מקדימים להגיד שיר השירים לפני קבלת השבת. אז הבן אדם הזה נכנס ורואה, מנהג הזה הם ימצאו אותו. אבל עכשיו זה לא מתוקן, הם סתם לאט לאט אומרים, יש שם עוד הרבה זמן. אפילו אין להם זמן. הזמן מצמצם. ואומרים שיר השירים, עד שהתחילו תפילת המנחה, ייכנסו ודאי בשקיעה. בן אדם הזה אורח באותו קהילה. הוא אומר לעצמו, יש חשבון לפני שתי דברים. או שאני מיד אתפלל ביחידות, נגמור עם המנחה, והם מפסידים ודאי יתפלו אחרי השקיעה. או שאני אחכה להתפלל איתם בציבור, אפילו אחרי השקיעה, אבל עם זה, אני מפסיד תוספת שבת. מה התשובה? יתפלל עם הציבור או יתפלל יחיד? התשובה היא רבותיי פשוטה, שכן באמת צריך להתפלל בציבור. ועם זה לא מפסיד מצוות תוספת שבת, כמו שזמרתי מקודם, שרי שבת, הפסקת ממלאכה. קודם שקיעה, וזה הוא מקיים מצוות תוספת שבת. למרות שלא אומרה בפירוש בואי קלה, בואי קלה, או לא כבר אני מקבל לעצמי, הוא מקבל שבת. טוב ביותר, אם הוא יכול להספיק וגם להגיד בפה,
אני אקבל עליי תוספת שבת קודם מנחה, שזה קודם שקיעה, ואז עשה תנאי שאינו מקבל שבת אלא למלאכה ולא לשאר הדברים, ואז יכול להתפלל מנחה למרות שקיבל שבת. כך מורנו ורבנו כותב בחזון עובדיה חלק א' בעמוד רס"ז, סמר ו', סליחה, על פי תז, יש דברי תז בסימן רס"ג שככה כותב, וגם בעין יצחק חלק ג' עמוד קס"ח. אני יכול להמשיך? ובכן, להלכה למעשה, ככה באמת צריך לנהוג. ואף על פי שמתפלל מנחה אחרי שקיעה, זה עדיף משאר להתפלל ביחידות. ודין זה נו, אף לאחינו אשכנזים שולחים אחרי רמה, אחרי רבן של אשכנזים רמה. מי אומר שמותר להם? דווקא פה הפוך, דווקא פה הפוך. לא רואים איך מירו, לא מותר להם. אתה רואה? טוב חברים, טוב טוב חברים, בית השם באו לשמוע דברי תורה ולא לריב, נכון? גם הדקת נרות חנוכה, טוב, זה תשובה שמורנו הרב יביא אומר חלק סימן מ-מ-מ, מה שאתה שואל, שם הרב באמת כותב, שם באמת הרב כותב, רגע אני אסביר, אני אסביר, חנוכה עברה אבל אין שום בעיה נחזור על זה. מורנו הרב דן על זה, כמו שזכרתי ביבי אומר חלקי, סימן מימי, אני לא שואל את השאלה הזו. הוא כותב, שקודם כל באמת בערב שבת, שזה חנוכה, תמיד חנוכה חייבת להיות שבת אחת בפנים, אם לא, לפעמים גם שתי שבתות. אבל יש לנו, קודם כל להתפלל מנחה, ולאחר מכן הדלקת הנרות. ומה נפשך? זה מבואר בפוסקים, שאלה היא מה הייתה קודם. הדלקת החנוכיה במקדש, או קורבן שבין ארבעים. התשובה היא שבין ארבעים היה קודם. היום, תפילת המנחה היא בגלל קרבת הקורבן שבין ארבעים, מפקדים לדעתו של הרב, זה קודם כל להתפלל מנחה לפני הדלקת הנרות ואחר כך בהדלקת הנרות. שם הרב מסתהב ושואל שוב שאלה בתוך שאלה. מי שלא הספיק, אולי היה לו מניין, הוא נמצא ביישוב שאין מניין מוקדם, יש מניין בזמן. אז מה דין? בבית, בסימן תפר שיין תת, המרן כותב שצריך לבוא ולדליק, קודם חנוכיה ואחר הדלקת הנרות. גם על זה רב דן בחזון עובדיה אמר, וגם אישה לא הספיקה, או היא הקדימה אותך, או אתה מאוד קרוב לשקיעה, אז תדליק נרות שבת קודם מיד, או הדליק אותה אחר כך גם להדליק נרות חנוכה, אין דבר. או אפילו את הנר חנוכה, את החיוב תדליק, תדליק נרות שבת ותמשיך הלאה עם ההידורים. אבל דעתו של הרב יגן, מי שלא הספיק להתפלל מנחה, ודאי, שאלה שם, האם מתפלל ביחידות לפני, ויבוא להדליק נרות עם מנחה בכיס ביחידות, או יחכה עם המניין להתפלל. דעתו של הרב, אתם יודעים לבד, שכן יתפלל במניין. אפילו יקדים להדליק נר חנוכה, אין דבר. יבוא להתפלל, כי התפלת בציבור, יש שם העלתה גדולה מאוד. ובכן, גם כאן אמרנו, לא יקדים להתפלל ביחידות, אלא יחכה להתפלל עם הציבור. זה חשוב מאוד, וזה חייבים לדעת את ההלכה הזו. נמשיך הלאה. בימות הקיץ, ששבת נכנסת מאוחרת, היום זה מוקדם. כן? ורוצים להתפלל מנחה בערבית של ערב שבת מוקדם מהרגיל. זה נקרא מפלג המנחה. מהו הזמן הכי מוקדם, בוא נשאל ככה, שאפשר להתפלל בו לכתחילה, תפילת מנחה בערבית ולקבל שבת? אה? לא. פלג המנחה. מנחה הכי מוקדמת שיכול להתפלל, כן, וגם תפילת ערבית של שבת יותר מוקדם בימות החול, היא זמנה מפלג המנחה. יכול לקבל שבת ולהתפלל ערבית מיד ולאכול מיד ולחדש וכו' וכו'. ככה מבואר בשו"ת תרומת הדשן בסימן א', גם שולחן ערוך ככה כותב בסימן רס"ז סעיף ו'. יש באמת סתירה בדברי משנה ברורה, מתי זה פלג המנחה? שעה ורבע לפני צאת הכוכבים, לפני שקיעה, בין סרש סמי ג' לסמרש סמי ז', הלכה למעשה ככה דעתו של מורנו ורבנו. אגב, אתמול הוא דיבר על זה, מורנו רב בשירו השבועי, שזה מדובר מצאת הכוכבים. עכשיו, לכתחילה, באמת שיש להתפלל מנחה קודם פלג המנחה,
הפלאג הוא בא מלשון חצי, פלוג, פלוגתא, שמחלק איתו, שחולק עליו. כן, זה זמן מנחה הקטנה, הוא כמה? שתיים וחצי קודם הלילה. אם שתיים וחצי תקצה לחצי, מה תקבל? שעה ורבע. זו פלאג המנחה שהוא שעה ורבע בשעות זמניות קודם הלילה. כלומר, שעה ורבע קודם צאת הכוכבים. זה הזמן שתדעו לכם לכל ההלכות בפלאג המנחה. גם קריאת המגילה, גם הדלקת הנרות, גם קבלת השבת. כל הדברים שאתה יכול לעשות שקשורים ללילה, ספירת העומר גם. אף פי שם אנחנו מדייקים שיהיה תימוס, שיהיה שלושה כוכבים. טוב, עוד עניין בפני עצמה שנגיד, ספירת העומר נדייק על זה יותר. אבל לך למעשה אני מדבר. פלאג המנחה. פלאג המנחה אתה יכול להתפלל תפילת מנחה וערבית. כן, ולקבל שבת. זה שולחן ערוך בסימן השלמת ג' סעיף א'. גם ישנה בורה ככה כותב שם. גם בסימן השלמת ג' כמו שמעתי בחוד שבת. מלכות יוסף מורנו ורבנו גם ככה כותב. סימן השלמת ג' כן, זה מקורו שם. בעיקרון, גם מנוחת אהבה. כן, גם פשוט יכבד דעת חלק ב' סימן ח' מורנו ורבנו ככה כותב. שזה לשון של ההוויה. בקיצור, יש מספיק פוסקים שסוברים. וזה באמת, זה שולחן ערוך גם. בסימן השלמת ז', כן, בסימן השלמת ז', שכך הוא כותב, של הלכה למעשה, מותר להתפלל מפלאג המנחה ולקבל שבת, ויבוא הביתה ולקדש. שבת לכל דבר. עכשיו, כדי להשתדל, להתחילה, לסיים תפילת ערבית באופן שהספיקו להתחיל סעודת שבת, קודם חצי שעה שלפני צאת הכוכבים, למה אני אומר את זה? וכך לא ייכנסו לספחות, כן, אני אסביר עכשיו, יש כמה ספקות, כמה נפקמינות, ומה בא. למשל, כאשר שקיעה, בוא נגיד, זה 7:40, 7:30, 7:45, 7:40, זה בדרך כלל בקיץ, זה זמן אופטימלי. הכי הרבה זמן, בתקופת הקיץ זה 7:40, 7:40 ומשהו, זה שקיעה. צאת הכוכבים, מתי יצא לך? ספקות 8, לא? פחות ויותר זה יצא ספקות 8, 8 וכמה דקות. בדיוק. 7:40 עד 8, דקה פלוס 2, אבל זה בערך, זה הזמן. פלאג המנחה, מתי זה יצא? תחזיר שעה ורבע אחורה, ערך 6:30, לא? 6:30 יצא. שעה ורבע. שעה ורבע לצאת הכוכבים. אם צאת הכוכבים היה לך ב-8, תחזיר 7 זה שעה. ויש לנו בדיוק רבע. ויש לך פלוס. אז בוא נעגל את זה, נגיד 6:30. 6:35, פחות ויותר. נתפוס אנחנו 6:30, שאני יותר קל להסביר, ואחר כך נדייק במספרים. מתי צריך להתפלל תפילת המנחה? אם זה 6:30, כן, התפילת המנחה, להתפלל תפילת המנחה ב-5:40. 20 דקות ייקח לך? זה כבר 6. אחר מכן, יש שיר השירים. לכו נרננה. יש לנו גם פרק במדליקים. בערך עוד 20 דקות. אז כבר אמרנו ל... עם 6:20, יפה מאוד. בסביבות 6:30, אמרו קבלת שבת תפילת ערבית, התחילו להתפלל, לגמור, ואז הוא הגיע הביתה מתי? 7:10, 7:15. בפרט שאתה רואה, צאת הכוכבים היה לך כבר ב-8. כן, אתה יכול כל כך מוקדם להספיק ולהתפלל. כל זה מה שאמרתי, זה שייך רבותיי לקיץ. אבל לחורף, אין מציאות כזו. אתה תחיל להתפלל, שעה 2 בצהריים? שיא הלחץ, זה לא מעשי. קיץ, זה לא מעשי. בחורף, סליחה, מחילה, אני חוזר בי. קיץ, זוי הלכה למעשה, בחורף, זה קשה מאוד. כל היום הוא קצר. שבת הזו, מתי הייתה מנחה? 4:15? 4:10? מתי רוצה להתחיל? ב-2:30 להתפלל? ב-3? מתי תספיק? ובכן, כל מה שדיברנו, עם מעשי לקיץ. אבל בסדר, זה היה חשוב ללמוד לבר את ההלכות האלה, כי אנחנו מדברים של הזמני ה... זמני תפילה של שבת. עכשיו נעבור לעוד כמה דברים שכן מסתייפים על השאלה שלנו. מי שמתפלל בערב שבת, תפילת ערבית מפלאג המנחה. זה מה שדיברנו, נכון? הסברנו את הזמנים. אם מותר לו לחדש ולאכול סעודת שבת מיד שהגיע הביתה, או שצריך להמתין עד שהגיע, עד שיקרא קריאת שמע. מתשובה קודמת אמרתי, מותר לבוא ביתה מיד ולאכול ולקדש. קריאת שמע, כמו שאמר רן בית יוסף כותב בסמר של המדי, היא בצאת הכוכבים. אז ודאי שיש לך עוד 40 דקות. עכשיו אני אומר, בא הביתה, 7:40 דקות, תחכה, יבוא בצאת הכוכבים. אז מה עשינו עם זה?
וזה מה מיירת אותי, מה בחמש תילק, תתפלל, תעבור מוקדם, למה קורה שינויים ששמד בראשית? מה עשינו מזה? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה היא, מה דין בשבתות שבין פסח לשבועות? זוכרים? יש לנו מצווה נוספת, ספירת העומר. אם מותר לו להתחיל לאכול קודם, שספר את העומר. בסמת הפתת, המשנה בורה, ועוד פוסקים כותבים שגם יש איסור לאכול לפני שסופר את העומר, זה מצווה. עכשיו נעשה סדר בין זה לזה. ראשית, רוצה להקדים כמה דברים. שכן אסרו חכמים להתחיל לאכול חצי שעה סמוך לזמן קריאת שמע של ערבית. מה טעמה? שלא יגרר בסעודה וישכח לקרוא קריאת שמע. מי יתפלל? התפללת, אבל קריאת שמע לא קראת בזמן. אתה שוב צריך לבוא בצאת הכוכבים לקרוא קריאת שמע. מה עשית? התפללת, כן. למשנה בורה, עוד מעט נראה אם זה נכון להלכה או לא. אמרנו ורבנו כבר כתב ביביע עומר, נכון? וגם יש בלכות יוסף בעריכות. אני אסביר עכשיו. אמרנו, יש איסור לאכול, שמה? שלא יבוא, יגרר אחרי אכילה, הולך לישון, שכח לקרוא קריאת שמע. אם התחיל לאכול אחרי שהגיע זמן התשובה היא שהוא צריך להפסיק לקרוא קריאת שמע ולא ברכותיה ויגמור סעודתו. זה שולחן ערוך בסימן ר' ה' סעיף ב'. וכן גם מודין על גבי ספירת העומר שחצי שעה קודם זמן ספירת העומר אסור לאכול, כמו שהזכרתי מקודם, נכון? עד שיספור. כלומר חצי שעה קודם השקיע. שמקר הדין זמן ראוי לספירת העומר הוא גם השקיע הוא אכול. זה הרמה בסימן תפתת סעיף ד', גם ברכי יוסף כך כותב בסימן ר' ב' בלכות המנחה. גם משנה בורה בסימן תפתת כתב גם כף החיים, וגם מורנו ורבנו מחזון ודיע יום טוב, גם כך כותב. לעניין שאלה שאנחנו דנים בה ומדברים בה, זמן קריאת שמע של תפילת ערבית הוא משעה שיצאו שלושה כוכבים, וזמן הזה הוא כרבע שעה אחרי שקיעה. קיץ, חורף, יש הבדל. לכן, מי שקרא קריאת שמע והתפלל קודם לכן, בפלג המנחה, וחזר וקרא אותה בלא ברכותיה, ש... הגיע הזמן צאת הכוכבים, הוא קיים מצווה כתיקונה. זה סימן ר' למדי, סעיף ב'. מכאן שאנחנו מתפלים יום מוקדם. למשל, הקהילה שלי, איפה שאני נמצא, מתפלים 4:20 מנחה מיד ערבית. 4:55 כבר יוצאים. זה ממש גבולי, כמה דקות מבדיל בין צאת הכוכבים. ובכן, אני אומר להם תמיד, קריאת שמע בזמנה. כשזה קיץ, זה ודאי יותר מעשי. מתפלים מוקדם. 7:15 מנחה ערבית. אז צאת הכוכבים 8:00 ומשהו. אז יש לך זמן. צריך להזכיר להם תמיד, יבוא לקרוא קריאת שמע בזמנה. לכן, יש שאומרים, זה מגן אברהם, בסימן סמך זין, אני מקדיש, שאומרים שאם מתפלל תפילת ערבית בבוד יום, מאחן שלא יצא ידי חובה קריאת שמע, אסור לו להתחיל לאכול סעודת שבת בתוך חצי שעה שקודם צאת הכוכבים. ובכן, יש שיטת הרבנו, סליחה, מגן אברהם, אנחנו תקועים בכל הפתרון הזה שאמרתי לך, לך להתפלל מוקדם. נכון? יש בעיה, מגן אברהם אומר לך, אסור. אתה נכנס בתוך חצי שעה שאסור לך לאכול, אתה עושה קידוש, המוציא, סלטים, לחם, הוא מתחיל לסעודה, אז מה עשינו? אסור לך. זה מגן אברהם, בסימן יש שם מגזן, סעיף קטן ב'. אבל מעיקר הדין רבותיי, שידעו לכם שאפשר להקל למי שכבר התפלל תפילת ערבית בבעוד יום וקרא קריאת שמע, שיכול לאכול קודם קריאת שמע בצאת הכוכבים. מחר שעניין זה... הוא יכול לסמוך על הפוסקים שכבר יצא את החובה קריאת שמע במה שקרה בבעוד יום. ואחר כשהגיע הזמנה, יקרא קריאת שמע לקשוש על השולחן ערוך בעצמו. זה פתרון הזה מה שאמרתי, זה בית יוסף בעצמו וכבודו הוא כותב. איפה? בלכות שבת, זה בית יוסף בסימן ר' סמך זין. ובכן, כמו שכבודו העיר, הוא אמר לי, אבל מה, אחרי צאת הכוכבים צריך לבוא לשוב לאכול כזית לחם, עוד פעם לקדש אולי, זה מה שמשנה בורה, באמת הוא חושש על זה בסימן ר' סמך זין, דעתו של מורנו ורבנו, בפרט, שזה דברי שולחן ערוך מפורשים. אם שולחן ערוך לא חשש, התפילת ערבית, שיש לך ברכות לבטלה, אם תאמר שזה לא זמן, אז איך בירכת? איך התפללת עמידה? חזרת השעץ אין לך, אבל יש לך מעין שבע.
כל זה ברכות בשם ומלכות. אם זה אתה לא חששת, פתאום אתה אבוא הביתה וחושש על הקידוש, אבל גם מותר לך גם לחדש. ובכן, משנה בורא אמר לך בדרך טובה ביותר, אתה יכול גם אחרי לצאת הכוכבים לבוא ולאכול עוד כזית, ברוך תהיה, תעשה את זה. ואני אומר לכם, זה לא בעיה. למה? כי אומר, אתה אוכל בסעודה, לא יצא לך לאכול עוד כזית לחם, 27 גרם של לחם אחרי צאת הכוכבים? כן, אבל תאמר, הוא בדיאטה, הוא לא רוצה לאכול. אגב, מותר לעשות דיאטה בשבת או לא? אותו שמורנו רבי נסים השין כ"ח, רב כותב בהלכות חולה בשבת. רפואה בשבת זה בחלק ד' הלכות יוסף, רב כותב שזה מותר, שזה גם דומה לאוכל של בריאים. הוא מה, הוא לא רוצה להמיס עכשיו הלחם, אבל אני לא אומר לך שעושה דיאטה. הוא ממית באכילה, אבל אוכל, מתענק בשבת, זה כל בסדר. ובכן, גם איש כזה, תזכיר לו, אחרי זה תקווה אם תאכל עוד חתיכת לחם. אם לא אכלת ולא עשית, אין דבר. שתדע לך, יצאת דחובה, קיימת סעודת שבת, קידוש, כל טוב, כל בסדר, תמשיך הלאה בחיים. שאלה שנייה, מה שדיברנו, שיש לנו ספירת העומר בין פסח לשבועות, שיש לנו חיוב נוסף על ספירת העומר, והוא לא ספר כלל את העומר, למה? כי תפלו מפלג המנחאות. יש לה פיץ' סליחה, יש להקפיד שלא להתחיל בסעודת שבת בתוך חצי שעה שקודם משקיע. ולכן, אם רוצה להתחיל סעודה בזמן הזה, מה יעשה? אחד מהבניו שהגיעו לחינוך, או אשתו, או בן אדם גדול, כן, יעמוד על ידו, הוא יהיה שומר, אני שומר עליך, אתה שומר עליי, תזכירי שלא ספרתי ספירת העומר. אדם גדול שסעד עמו, תעשו הסכם ביניכם. שגם הוא מחייב בספירת העומר, גם אתה מחייב בספירת העומר, יחבלו עליהם להזכיר זה לזה בזמן, ברגע שהגיע זמן ספירת העומר, לספור את העומר. או שיעמדו שעון מעורר שיצלצל להם בזמן הזה, כדי שיזכיר להם שיספרו ספירת העומר. ככה ראיתי שכתוב בפסקי תשובה בסימן לשלם מדי, גם זה עריך בספר אחותי קלה בסימן לשלם מגזיין, יש עוד כמה וכמה חכמים בדורנו שכתבו, ככה היא הלכה ולמעשה. עוד שאלה נוספת, יש לנו עוד כמה דקות. אני רוצה לשאול עוד שאלה. האם מותר להעלות לקריאת התורה בשבת אנשים שמחללי שבת בפרסיה? ואם ציבור יוצא מזה, זה חובה, חובת קריאת התורה. זה דבר מאוד מצוי. אין הבדל. אין הבדל. אתה אומר בארץ מחמירים להם? בוא נעשה סדר. בארץ זה, נאו, כן, אבל בארץ מקומות שאם הוא לעבור למניין הזה, בשביל כמה שבוע, אז הוא חלו את זה שבוע. אין בעיה. ידידים מכובדים, נעשה עיקר. נעשה עיקר תלכה. בעיקר הדין, יהודי שמחלל שבת בפרסיה, כן? הרי הוא כמו שאמיר דעתו לעבודה זרה ברמינן, כן? כי עובד עבודה זרה. דינו כגוי, לכל דבר. אבל לכל דבר זה מה? בכמה דברים מסוימים ולא לכל. כששם שעובד עבודה זרה, כופר בקדוש ברוך הוא, כך גם מי שמחלל שבת, דברים קשים, אבל זה באמת ככה, זה מפורש ברש"י מסכת חולין דף ה' עמוד א', גם שולחן ערוך כותב בסימן שין פ' סעיף ג', גם בריאת דעה בהלכות שחיטה בסימן ב', סעיף ה', גם בסימן קי"ט, סחורה בדבר אסור, גם שם כך כותב המהר"ן בסימן ז', גם באבן העזר, בסימן קכ"ג, סעיף ב', גם חושם משפט, בסימן רס"ו, ראינו רש"י בעירובין, בדף ס"ט עמוד א', כן, גם יש תוספות שם על המקום, כן, כולם אומרים בפה אחד, שמי שמחלל שבת בפרסיה, הרי באמת שהוא כופר במעשה בראשית של הקדוש ברוך הוא, וזה באמת בעיה גדולה. שבאמת הוא סותר את הדברים. הקדוש ברוך הוא שישה ימים ברא את העולם ביום השביעי שבת ויהי נפש. הקדוש ברוך הוא נתן את השבת, לא אני המצאתי את זה, לא אתה, לא הוא. זה מתנה של בורא עולם. הוא בא ופתאום כופר, אומר שום דבר, אין דבר כזה. אני עובד, בשבת אני נוסע, אני ממשיך להתעסק. דברים לא נכונים, וצריך לערער את אחינו עם ישראל בדבר הזה. אבל עכשיו יש לך איש כזה שבא לשבת. יש שם בר מצווה שקרוב משפחה, יש שם ברית, ולא יודע, יש שם כל מיני דברים. בא ואומר לך, רוצים ללות את הדוד הזה, אבל אתה יודע שדוד הזה מחלל שבת. כמו שאמרתי לכמה וכמה דברים, יש להם דין של גוי.
אחד מהם זה גם לעניין ללות אותם לתורה, האם מותר או לא. גם שיהודי עבריין, פשוט עבריין, הוא יכול לעלות לספר תורה או לא, אחד משיבה, ביום שני וחמישי אחד משלושה, אם הפרט הוא כהן, תקשור מה זה כהן. כן, אפשר לעלות אותו ראשון ככהן? מה אפשר לעשות? טוב, תשובה רבותיי, זה דווקא בשבר, כן, שבר על השאר העבירות. אבל מחלל שבת בפרסיה, כגון הנוהג במכונית בשבת, כן, גם בדבר הזה הוא גם הוא חמור ביותר, כיוון שדינו כגוי. איך ייתכן ללות אותו לספר תורה? כן, ואין לך שירו לשם יותר גדול מזה. הם יודעים שהוא הגיע לבית הכנסת, הוא הגיע עם אותו חנה, אותו שם, ופתאום בא עלי אותו לתורה. מתי? ביום שבת קודש. ראית דבר כזה? הוא בא מחנה שבת, ואתה מלא אותו ספר תורה, מקבל מתנה. חם צבי בסימן למתחיית הוא דן כזה, גם חתם סופר, מה שכתב, יש גם הרבה עריכות בדברי מורנו ורבנו, שכתב בסוף, איפה ראיתי את זה? כן, יש הוספות על ה... אתם יודעים, שקף החיים מתפטר מעולם, הבני משפחה ביקשו ממורנו ורבנו להמשיך לגמור את הספר או קף החיים. ושם יש קצת ביורי דעה. בסוף, תראו את זה עריכות שם, זה דברי מורנו הרב. הוא שם הסתייף בסימן קופיוטט, בסעיף קטן למתת, הוא גם דן על זה, גם בשוטי חבידת חלק ב' של הרב, וגם יביע אומר חלק ד', חלק א', סליחה. ביורי דעה סימן י' א', גם בחלק ת' לרב יש תשובה, גם בחלק י' באורח חיים סימן נ', כן, הרב פעלים, גם שם דן על השאלה הזו. עכשיו, כל זה הראיתי מקומות איפה שמרן דן על זה. מה התשובה? התשובה היא שבמקום שיש חשש, אהבה ושנאה ומחלוקות עם בני משפחה, עם בני הקהילה וכו' וכו', אם לא עולים אותה לספר תורה, כגושון חתן, או דוד, או לא יודע, אבי הבן בכלל, יש כל מיני מצבים, יכולים להעלות אותו לספר תורה. ומה? יש דבר נוסף, צריכים להוסיף עליו על המניין עולים באופן שיהיה לפחות שבעה עולים שומרי תורה ומצוות. ואין צריך לחזור לפסוקים אלה מה שהוא קרא, אותו מחלל שבת, כיוון שציבור שמע קריאה מפני שלי ציבור יראה שמיים. אבל כן כדאי להשתדל מאוד להעלות שבעה כשרים שעלו על ספר תורה. זה דעתו שמורנו ורבנו בחזון עובדיה שבת חלק ב' וגם גם יש בחזון עובדי האבלות, רב ככה דן השאלה הזו, שיש לדעת איך מוסיפים אותם ובאיזה צורה הם עולים. ובכן. יש חילוק בין עולים רגילים או למוסיף? מוסיף עוד יותר טוב. אם אתה יכול להיות על המוסיף, בכלל לפתור את הבעיה. למה? כי למוסיף זה לא מעיקר העליית השבעה עולים, כבר שבעה עלית. אתה פתאום מתחיל להוסיף. אם אתה להכניס אותו במוסיפים, מצוין. אני דיברתי במקום שאין מוסיפים, אלא עולים שבעה. אם מותר להעלות אותו, כן. מה הכי טוב? אחריו להעלות עוד אחד כדי להשלים במקומו שיכניס בתמונה, שיהיו שבעה כשרים שאומרים תורה ומצוות. טוב, רבותיי, זה בקצרה. קצת דיברנו הלכות תפילה בשבת. יש פה עוד הריחות, יש הרבה מאוד הלכות, אבל ככה נגענו פה ושם. שבוע הבא להמשיך לדבר הלאה לנושאים אחרים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תהיו להשם.